פתיחת התוכנה. לאחר התקנת התוכנה יופיע קיצור דרך בשולחן העבודה, לחץ עליו לחיצה כפולה לפתיחה. הוספת קובץ. יש שתי אפשרויות כיצד להוסיף קובץ לתוכנה. 1. לגרור את הקובץ לתוך התוכנה. 2. ללחוץ על אוסף תמונה או PDF ולבחור קובץ. פענוח. כדי לפענח צריך ללחוץ על פענח דף נוכחי. שימו לב למקשי הקיצור. אפשר גם לפענח על ידי הקשה במקלדת Ctrl+W. תיקון ושיפור הפענוח. ראשית, שימו לב להמלצות. יכולות להופיע המלצות שונות, פעלו לפיהן. תווים שהתוכנה לא זיהתה מסומנים כסימן שאלה בתוך מעוין שחור. על ידי תיקון האותיות הלא מזוהות, התוכנה לומדת ומשתפרת להבא. מילים שהתוכנה סימנה בצבע כתום אלו מילים שתוקנו אוטומטית. אם המילה תוקנה נכון, מצביעים על המילה בעכבר ולוחצים על התמונה של המילה כדי לאשר. במידה והתוכנה לא תקנה נכון את המילה, מצביעים עם העכבר על המילה ורואים אם אחת ההצעות מתאימה. אם לא, לוחצים על תקן אות, מתקנים את השגוי ומאשרים. שימו לב, כאשר לוחצים על אות כדי לתקנה, התצוגה גדלה ואפשר לראות את האות שרוצים לתקן. שימו לב שוב להמלצות ופעלו לפיהן. מילים שהתוכנה סימנה בצבע סגול אלו מילים שלא מוכרות לתוכנה. אם המילה נכונה, מצביעים על המילה בעכבר ולוחצים על התמונה של המילה כדי לאשרה. במידה והתוכנה לא פענחה נכון את המילה, מצביעים על המילה בעכבר, לוחצים על תקן אות ומתקנים את השגוי ומאשרים. אם יש טעות בטקסט המקורי, מצביעים על המילה בעכבר ולוחצים על להתעלם חד פעמית. שמירת הפרויקט. כדי לשמור יש ללחוץ על פרויקט, שמור פרויקט נוכחי. כדאי לבחור לפרויקט שם שמתאים לספר, כדי שלאחר מכן יהיה אפשר למצוא את הפרויקט בקלות. יש לבחור את מיקום השמירה ולאשר. ייצוא הפרויקט לוורד. כדי לייצא יש ללחוץ על ייצוא, ייצא הכל לקובץ וורד. שימו לב, התוכנה שומרת באופן אוטומטי את השם של הפרויקט, לכן אין צורך לכתוב שם חדש. תודה על הצפייה. יעקובוב, פיתוח תוכנה.